עם משקפיים, בלי משקפיים. אנחנו התחלנו את העבודה עם AI, אני חושב, לפני כולם, ולכן אנחנו מגיעים מוכנים למהפכה הזאת שקורית לנגד עינינו. אני מאמין שה-AI מאפשר לנו להיות עורכי דין הרבה יותר טובים, איכותיים ומדויקים. כלי AI לא באים להחליף עורכי דין. אנחנו כל הזמן עם האצבע על הדופק. נורא חשוב לבקר את התוצר של ה-AI. תפקיד שלנו זה למנוע את הטעויות האלה. זה דורש כל הזמן ללמוד וכל הזמן להתייעל ולהשתפר. למשל, אני מקבלת הסכם SAS, אז אני יכולה למפות באמצעות כלי AI את הנקודות המרכזיות ואת החשיפות המרכזיות שיש ללקוח. דוגמה קלאסית זה מסמכי NVCA, זה מסמכים סטנדרטיים של עסקת השקעה בחברות סטארט-אפ. אפשר לתת למודל ה-AI term sheet, והוא יודע לעדכן את המסמכים בהתאם. אם בעבר, כדי בכלל להעלות את המסמכים הנכונים, או לכלול את המסמכים הנכונים בדיסקלוז'ר סקייג'ואל, הייתי צריך להכיר מאוד טוב את החברה. היום גם עורך דין שלאו בהכרח מכיר את אותה חברה מיום היווסדה, יכול לעשות את זה בצורה טובה, ואפילו מאוד מדויקת, יותר ממי שמכיר את החברה. אפשר ממש להשתמש ב-RV כדי לייצר עם זה דפי חתימות, אפשר לייצר עם זה שטרי מניה, אפשר לייצר ממש סט ביינדר, אתה פשוט מעלה את החתימות ואת המסמכים, וזה מייצר ממש מסמכי עסקה חתומים. למשל, לקחת הסכם שכבר קיים, ולהכניס הערות שנותן לנו הלקוח להסכם. זה כלי ששינה לנו לגמרי את העבודה. היום אף מסמך לא יוצא בלי שאנחנו עוברים על זה עם מודל AI, וזה הפך את העבודה גם להרבה יותר מהירה, וגם להרבה יותר איכותית. תקשיבי שנייה, אנחנו מנסים לחשוב על איזשהם דוגמאות, איזה משהו מצחיק שהיה בשימוש ב-AI אצלנו, בהרווי או משהו. את זוכרת משהו? הכנסנו להרווי כתב הגנה וכתב תביעה, וביקשנו ממנו לעבור על מסמכים ולסכם לנו באופן אובייקטיבי כל מיני מיילים, הוא עשה לנו סיכום מוטה בצורה נוראית. זוכרת שעברתי על זה ורצתי לראות מה כתוב במיילים כדי לוודא אם זה נכון ואם באמת תחלנו אותה בתביעה או לא. Say no more, מה שנקרא. בסופו של דבר התוצר שלך יהיה טוב כמו הפרומפט שאתה מכניס אליו. כמו שאני כותבת למתמחה שלא מכיר כלום, גם מבחינת הלהסביר וגם מבחינת הרקע שאתה נותן לו. אנחנו כעורכי דין הם אלו שיושבים ומפעילים אותו. אנחנו שיקול הדעת האנושי שיודע להגיד האם תוצר מסוים הוא מספיק טוב לנו, או לקחת את התוצר שהוא הביא לנו ולצמצם אותו או להרחיב אותו לסיטואציה הספציפית שלנו. הדוגמה אולי הכי בסיסית שיש לנו בעבודה שלנו, זה להכין החלטה אחרי שימוע שנעשה לעובד. זה בהחלט נותן תוצר ממש טוב ואפקטיבי, כמובן שצריך לעבור עליו ולתקן קצת, אבל כבסיס זה משהו מאוד משמעותי. השימוש שלנו ב-AI הוא שימוש יומיומי, החל מהדברים הקטנים, כמו התייעצויות על האם להשתמש בניסוח כזה או ניסוח אחר, ועד דברים גדולים יותר כמו יצירה של מסמכים והסכמים ממש מאפס. לקוח ביקש ממני לנתח איזו סוגיה מסוימת בסדרה של הסכמים של מאות עמודים. ה-AI מצא לי בדיוק את הסעיפים המסוימים שהיה צריך לנתח אותם, וזה חסך הרבה מאוד עבודה. הלקוחות שלנו מצפים מאיתנו להיות AI native. היום הלקוחות מצפים, עורכי הדין, שיהיה להם את הכישורים האלה. עורך דין שלא יהיו לו את הכישורים לדעת להשתמש בכלי AI בצורה נכונה, יישאר מאחור. אפשר להשתמש ב-AI כדי לאתר טעויות אנושיות שיש לנו. למשל, כל מה שקשור בטעויות במספרים. לפני שאני מוציאה מסמך ללקוח, אני מעבירה אותו ב-AI ובודקת, אתה יכול לבדוק שאין כאן טעויות לוגיות, שאין כאן טעויות במספרים, שזה תואם לקאפ טייבל. אם פעם, מה שהיית צריך לדעת זה איך לכתוב ובדיוק מה המילים המדויקות להשתמש בהם, זה מקצר את התהליך הזה. אתה יכול ממש לדבר ללקוח את מה שהוא צריך במינימום זמן. אם יש לי לקוח, הוא נמצא בתחום אחד והוא מחליט לעבור לתחום אחר. אז אני יכולה להתחיל ללמוד את התחום החדש, להבין מה החשיפות המרכזיות, מה הרגולציה, וככה להבין בצורה יותר מדויקת את אותו נושא. אם אתה אומר ללקוח שלך, לא, אני לא יכול, כי לעבור על מסמכים ייקח לי 10 שעות, הוא מסתכל עליך כאילו אתה חייזר. זה כלי עזר בשבילנו, בשביל לתת ללקוח שירות יותר טוב. עורכי דין שהשתמשו בכלי AI יוכלו לתת שירות שהוא הרבה יותר מדויק, מהיר ובעל ערך ללקוחות.